תהיו חזקים ותעמדו. אבל זה כואב לי. טוב, יגיע בסדר, זה לא קשה. יהיה בסדר, נחזור לפה. אני מאמינה שנחזור. אבל מתי יהיה בסדר? למה? מה הוא לא רואה? אני לא יחזור. לא יחזור בכלל. זהו, אני לא חוזר בחיים למקום רק קדימה, רק קדימה. אם זרקו מפה, זהו, מספיק, אני לא עובר. עוד 10 שנים, עוד 20 שנים, גם יזרקו ממקום. לא. עוד מעט גם רמת הגולן בחורים צעירים, מחזירים. משפחות צעירות, בבקשה. אתם יכולים לשמור את הארץ. אתם יכולים לשמור, ואני מקווה, אני יודע רק בגלל הדתיים, אנשים דתיים, קיים מדינת ישראל. לא בגללנו אנחנו באנו, אנחנו עולים חדשים. ולא בגלל יוסי ביילין ועוד מישהו, עוד מישהו. יש מדינת והם ישראל. מבזבזים הכל. רק אתם תקווה, אתם צעירים ואתם תקווה שלנו. בעזרת השם, אני בסדר. אנחנו נשארים כאן כדי להיאבק. בשביל התקווה של אנשים כמו אסתר ויעקב. בשביל הרוח הישראלית היהודית החופשית, המוכנה להקריב למען אמונתה. נתייצב באומץ מול צבא שלם, מול העולם, כדי לחרות את הגירוש על דפי ההיסטוריה כפי שהוא באמת. מלחמת אחים. לומר שהארץ הזאת היא שלנו, וראויה שנלחם עליה, גם אם זו מלחמה אבודה. כבר חצות. מחר יבואו החיילים לחומש, מתחבאים מאחורי דגל המדינה שתפרו להם על המדים. אני מוצאת נחמה בפסוקים של תיקון חצות. התנערי, מעפר קומי, התפתחי מוסרי צווארך שוויה בת ציון. Non mais le truc c'est que... שמאלה מהר, זרק! שמאלה פלוגה א', זריז, זריז! זריז להגיע לכאן! מתור לי? זה שלי המכנסיים האלה? לאן? מה מתור לך? ענברושקה בואי בואי. את צריכה לשמור גם על התוכים ביחד עם אחינועם. אחינועם ביקשה. עוד מעט הם יבואו. גוש שחור של חיילים. בלילה יהיה מפחד לחנוק אותי. עוד מעט הם יפרצו בכוח לבית שלנו. הבית שבו צמחתי לאישה. הבית שבו למדתי להיות אימא. הם גוזלים ממני את החירות, את הבחירה לחיות לפי אמונתי. הברירה היחידה שנותרה לי היא לא לשתף פעולה עם הפשע. לא לעזור להם, אפילו בצעד, אפילו במילה.